כשאנחנו רוצים להשיג מוזיקה וסאונד לסרטון שלנו, אנחנו יכולים לעזר בכל מיני וריאציות. אחד מהם זה יוטיוב סטודיו. אנחנו בעצם נכנסים ליוטיוב, ויש לנו כאן מצד שמאל כניסה. אנחנו נכנסים מאחד החשבונות שיש לנו, חשבון אימייל, זה מה שצריך. מבקש את הסיסמה. אם זאת הפעם הראשונה שאנחנו עושים את זה, אז הוא יבקש מאיתנו אישור ליצור את הערוץ ביוטיוב. אנחנו נותנים לו את האישור פה, ואחר כך ואז אנחנו לוחצים פה על הלוגו של השם משתמש שלנו, גם אם זה אות או מה שזה לא יהיה, וכאן יש לנו יוטיוב סטודיו. הלחיצה על האופציה הזאת בעצם מכניסה אותנו למאחורי הקלעים של יוטיוב, ואם לא עשינו את זה עד היום אז בעצם יבקשו מאיתנו אישור לזה שאנחנו רוצים לפתוח ערוץ יוטיוב, נגיד להם בסדר. בצד ימין פה יש לנו את כל הסרטונים שהעלינו, את כל הפלייליסטים שיצרנו, וגם ספריית אודיו, שזה בעצם מאגר אדיר בשבילנו כיוצרים לבחור מוזיקה בחינם. לפי, אנחנו הולכים לחוץ כאן ולבחור ז'אנר מסוים, אני רוצה אווירה וקולנועי. אני יכול להמשיך לחוץ פה ולסנן מצב רוח רגוע, דרמטי. ובעצם הוא מביא לי את הרצועות סאונד הרלוונטיות, אפשר גם לבקש לפי משך זמן מסוים, לפי שם אומן, וגם האם אני אצטרך בשימוש שלי ברצועת סאונד הזאת לתת זכויות יוצרים למי שיצר את זה או לא, זה גם אפשרות לבחור פה. בוא נלך על אין צורך, וזה בעצם מופיע כאן. אם יש את הלוגו הזה, זה בעצם אומר, אתה יכול להשתמש בסאונד הזה בכל סרטון שאתה רוצה, לא צריך אפילו לתת קרדיט בחינם. אני יכול לשמוע פה את הרצועה. אוקיי. מצא חן בעיניי, אני לוחץ כאן על הורדה, זה יורד לי למחשב, אני יכול להכניס אותה לתוכנת העריכה שלי. אותו דבר עם אפקטים קוליים. יש לנו כאן בעצם אפשרות לבחור לפי קטגוריה, אני רוצה אזעקות, בעלי חיים, סרטים מצוירים, קהל, אימה, בבית, חבטות, אנשים, ספורט, בוא נלך על תחבורה, אישור, אז זה באנגלית, car drive by, אוקיי, רכב נוסע, מעולה לי, אני מוריד, יכול להשתמש בזה, גם אני יכול לעשות לי כאלה שהם יהיו לי מועדפים, שיהיו כאן ברשימה, בוא נעשה דוגמה, נלך כאן למוזיקה, מזה אני מסמן את המוזיקה הזאת נורא אהבתי, ועכשיו היא תופיע פה, יופיעו פה הדברים שאהבתי, ואני אוכל תמיד לחזור לפה לדברים שאני יותר אוהב ולהשתמש בהם. זה האופציה הראשונה והנחמדה והכלילה הזאת שיוטיוב בעצם נותנים לנו כדי שלא נתעמת עם הנושא של זכויות יוצרים.